בזכות חיוך. כתבה ריקי זקן. רק בזכות החיוך הזה שיש לך על הפנים, אתה תצליח בחיים. תגיד תודה ותהיה שמח שיש לך על הפנים חיוך זורח. כי רק בזכות החיוך הזה אוהבים אותך יותר ומתקרב אליך עוד חבר. בזכות החיוך הזה אתה חרוץ, החיוך נותן כוח לרוץ. רק בזכות חיוך מגיעים רחוק, זה החוק. גם אם לפעמים אתה מזייף חיוכים, זה בסדר, תזייף, עד שתחזור לחייך על באמת. ותגיד תודה ותהיה שמח שיש לך על הפנים חיוך זורח.